קפריס. שלום, הגעתי לקונדיטוריה קפריס. כן. שלום, מדברת בית עם בית הספר עם עבודים בנתיבות, מה שלומכם? מעולה, מה שלומך? בסדר, בשנה שעברה הזמנו 425 סופגניות לבית הספר, היינו במסע ומתן, בסוף זה לא קרה בגלל שהיית בעיה עם האינדיקציה של התופנין, אז רצינו השנה לבדוק את האופציה של סופגניות, אם נזמין 2,000 בית הספר של מרבד ניתק וציפוק. רק רגע. כן, בשנה שעברה היינו בדיונים, כמעט הזמנו 425 סופגניות, ובסוף זה לא הסתדר בגלל התשתית של המברוק. אבל השנה החלטנו כן, אז רוצים לבדוק אופציה להזמנה של... כמה יחידות? 2,000 בערך. לא, אני... לא, אנחנו לא מפעל. אנחנו קונדיטוריה פרטית קטנה. כן, אני לא מדברים... לכמויות. לא, זה לא כמות גדולה, 2,000, אולי 2,025, רק שנייה, לא נשאל את... לא עושים, אנחנו לא עושים 2,000. לא 2,000, מה פתאום, אין פה 2,000 תלמידים, בית הספר הזה קטן, אנחנו בסך הכל 374 תלמידים, אז חשבנו לקחת 2,000 כדי שנוכל לשים 25 עם ציפוק. שאלה אם זה אפשרי. לא, לא. לא, זה הכמות גדולה. למה גדולה? מדובר בכמה יחידות. כמה יחידות? אמרתי, 2,025. 2,025? לא, מי אמר 2,000? 2,000 זה לא, אין לנו 2,000 תלמידים. את מדברת ככה. 2,000, לא 2,000. 400? לא, 2,025. אני לא מבינה מה זה. הנה, אני אמרתי לה, אני הסברתי לה. אני איתך, אני פשוט... מה? כן, לא, היא אומרת שאתם לא עושות כמויות כאלה, אבל לא דיברתי על כמות כל כך גדולה, כי אין לנו 2,000 תלמידים. כמה את צריכה? 2,025, זה הכל, זה מה שצריך. כמה את צריכה? אני לא מבינה את הכמות מה שאת מדברת. אז ככה, היא דיברה בהתחלה על כמה יחידות אולי, אם אנחנו נעשה את זה... כמה יחידות? אז השאלה, אם יש תוספת של מרבד וציפוק, אז נזמין את זה פחות. אפילו 60, 70 יחידות פחות. פחות ממה? מ-2,000, מ-2,000, עשית חשבון. 400? לא, 2,025 זו הייתה כוונה בשנה שעברה. כרגע מה שנשאר לנו זה רק השאלה אם יש תוספת ציפוק וכביס. היי. כן, שלום. שלום, כמה סופגניות את צריכה? אני אמרתי לה, 65. 65! 65 סופגניות? עם ציפוק ואת היתר, אנחנו רוצים את זה בתוך מרבד, זה הכל. אז יוצא בסך הכל, אם אני סופרת את כולם, כולל אלה ללא התוספת, אז את מקבלת בערך 2,025. מה זה 2,000? כן, זה ללא התוספת, מה שדיברנו עליו. בסך אם... הכל. בסך הכל זה ביחד יוצא 2,025, אם את מורידה את ה-400 ללא התוספת. ואנחנו גם נצטרך ללא גלוטן, כי יש לנו כאן כמה תלמידים שהם עם, בלי סיבולת לגלוטן. היא לא עושה ללא גלוטן. אז אני אומרת, אלה של ללא גלוטן לא יאכלו פשוט, כי אין להם. הם לא יכולים, כי הסופגניה כוללת בתוכה שמנים צמחיים, כולל ריבה וכולל גלוטן, ואסור להם. אבל היא לא מכינה ללא גלוטן. אני אמרתי, לא, לא חשוב. זה כל מי שצריך גלוטן, שלא יאכל גלוטן, לא קשור. אבל אני שואלת אותך, כמה את אומרת לי 25 ללא גלוטן? לא, אני אמרתי 2,025 ללא גלוטן, אבל כל היתר, אם, אין לי שום בעיה עם כך. כמה סופגניות עם רגילות? בסך הכל מה שאנחנו נצטרך. כן. אנחנו נצטרך סך הכל 2,025, כולל את אלה שהם ללא הגלוטן, שהם עם, בתוספת של מרבד צימוק וטיפוך. של מה? יש את התוספת של מרבד ניתוך וציפוך, כמו שלקחנו לפני שנתיים. מרבד מה? ציפוך וניתוק. יש לך תוספת מרבד ציפוך וניתוך? מה זה? לא, אין תוספת כזאת. של מה? יש ריבת חלב, שוקולד או ריבה? אז יפה, זה מה שאמרתי, אז להוסיף לריבת חלב את המרבד, מה הבעיה? מה זה מרבד? את הציפוך, מה שמוסיפים, את רוח ניתוק. מה? אני לא מבינה כלום. אני גם לא מצליחה להבין איך זה קורה כזה דבר. למה אנחנו בסך הכל הזמנה פשוטה, רלוונטית, אני שולחת לחשבונית מס ואת נותנת לי את כל היתר. אני לא מבינה מה את אומרת. ואני מבינה? אני... את מדברת איתי על ללא גלוטן 25 כש... לא, אני שמעתי סך הכל, סך הכל. אבל זה לא רלוונטי עבורנו על ללא גלוטן, אני יש לי ריבת חלב. ברור, ברור, זה מה שאמרתי. שוקולד וריבה. נכון, זה מה שאמרתי. עכשיו, את אומרת לי משהו שנשמע כמו מרבד צימוד וניתוח, אני לא יודעת מה זה. בלי הטיפוח. מה זה טיפוח? בלי, בלי, בלי. זה מה ששמים בתוך הציפורן. איזה ציפורן? שנמצאת בריבה. איזה ציפורן יש בריבה? לא, כשאת אוחזת בסופגניה ויש לך ציפורן ואת נוגעת בריבה, אז טיפת ריבה מתחת לציפורן. מי זה? הרון, הרון מהתוכנית של דידי הררי, מה קורה? הרון מהתוכנית של דידי הררי. זה מתוכנית. חולה עליכם, נהיה בקשר בחג הבא.